Hand, we've done this. האמת שזה חוצפה גדולה ואדם נחת, רק נחתתי והגעתי לצלצל ומתחיל לדבר, זה לכאורה עניין של חוצפה, חסידים לא היו מדברים לפני שהם היו שומעים מהמור עם הרבי וכן וכולו, אבל אנחנו נמצאים רגעים אחדים לפני שהרבי מתגלה, אז ממילא כל העניינים, אפילו עניין של ארץ דתויו, גם דברים שלא בשכל, גם כן עושים אותם. אני מנצל את ההזדמנות, דבר ראשון, אני אומר לדבר דברים קצרים, אני מגיע אחרי קיצה, דבר ראשון, אם מלך בסודה, אם הרבי נמצא בסודה, אז ברור שכאן זה העיר, הרבי נמצא בהתגלות. אז מלך, זה המקום, אני רוצה לומר לרבי תודה, ברוך השם, בתוך פחות מחודש אנחנו מחסנים שתי ילדים, באתי לפה לרוקו, שמכיר את אנפו ועולה לתורה, ביום רביעי הבא התמונה. אז ברבים, אני פשוט אומר תודה לרבי, הרי ברור שכל בית שנמצא היום, בית חסידי, זה בית שהרבי בונה אותו. יש שיחה של הטרידיק הרבה שבזמן שעל פי רבה נולד הבעל שם טוב אמר פרק ממכן הבעל שם טוב אמר בתהילי הוא היה בן 47 הוא אמר פרק ממכן מתי שעל רבה נולד הטרידיק הרבה מחבר את זה לעניין כי עניין של חסיד חב"ד זה עניין לגלות את האלוקות בתוך הגשמיות ופרק מ"ח מתחיל בפסוק השני גודל השם מעולל בעיר אלוקינו שבתוך העיר, בתוך הגשמיות מגלים את האלוקות אז הוא מביא שם, הוא מבאר בעריכות שם את העניין למה הבעל שם טוב בדיוק אמר פרק מ"ח מתי שאל תראה ונולד זה אומנם לא כתוב את מה שאני אומר בהמשך זה לא כתוב אבל זה הרגש של חסידים שגם הרבי בתוך שיניו דבר פרק מנחת. זאת אומרת, שעניינו של הרבי הוא פשוט להפוך את העניין, את העולם, גודל השם הוא לא עביר אלוקינו. חי אלול, כל אחד מבין בדור השני, שכל עניינו של חי אלול התגלה בשבילנו. ועוד יותר, לא רק שכל עניינו התגלה, כל מציאותו של חי אלול, זה בשביל דור השביעי, בשביל מה, בשביל מה בכלל ירדה נשמה לעולם שקוראים לה בעל שם טוב? בשביל מה ירדה נשמה חדשה שאל תרבה? הכל בשביל להגיע לרבי מלך המשיח בירידה של הגאולה. אז אם אין מעבר לכל הטעמים, הטעם בפשטות, למה יש חיינו? חיינו יש כדי שנגיע לדור השביעי.